שהוא אמר על ראש הממשלה שהוא לא אמר את המילה חבר הכנסת פורר. אתה כמו ליברמן, הפועל שלך צבוע לגמרי. קרעי, אבקש לך לצאת החוצה אתמול. קרעי, אולי תבקש את השותפים שלך. קרעי, אני חבר הכנסת לך. חבר הכנסת, בכל עוד השמיים סגורים אתה כאן. עודד פורר, אני קורא לך פעם שנייה. עודד פורר, אתה בעזרה שנייה. עודד פורר, אני מבקש לך לצאת, אני מבקש לך לצאת תכף. תכף, לא עכשיו. יש עזרה שנייה. חבר הכנסת קרעי, יצא שזה כאילו מישהו מעניין נכנס לכם. כאמור. אני מבקש לסיים. כאמור. לליכוד יש 59 ח"כים, לנו יש 16, זה 75, ובכל רגע נתון שלא יתחשק לביבי לקיים את הרוטציה, אבל הוא לא ירצה לקיים את הרוטציה. כל מה שהוא צריך לעשות זה לבוא אליי ולהגיד, אנחנו רוצים להחזיר את החוקים האלה למוסחם המקורי, ואני רוצה להגיד לכם משהו לוועדה הזאת, כי המצלמות דולקות. אנחנו נגיד כן. אנחנו נסכים להחזיר את החוקים האלה לטוב, ותסתדרו, ותסתדרו, יש לו 35. למה? מפני שאנחנו מכבדים את הדמוקרטיה, והחוקים האיומים, המבישים והמבזים האלה צריכים להתבטל, כי אתם עושים אותם רק מסיבות פרסונליות, רק כדי שתוכלו להיות שרים בלשכות של שרים, 36 שרים, 16 סגני שרים, מתעלמים מעצמאים, מתעלמים מאנשים שמפעל חייהם כרגע נהרס, הכל, ואל תעמידו פנים זה בשביל הקורונה, אני לא ראיתי את שר החוץ בזום, גבי אשכנזי רץ כל כך מהר לקבל את משרד הבריאות, שכרגע התפנה, העיקר שאתם מוכרים לעצמכם, שבגלל מצב החירום הלאומי, החלטתם להיכנס לממשלת נתניהו החמישית, אפשר לקרוא לה בכל מיני שמות, ממשלת אחדות זה לא, ממשלת חירום זה לא, זחלתם לממשלת נתניהו החמישית, ובכל רגע נתון, כשהוא ירצה, הוא יזרוק אתכם, והוא הרי יזרוק אתכם כמו שהוא זרק כל מי שהוא הכניס. תודה רבה, חבר הכנסת לפיד. ועכשיו חבר הכנסת דן רול.